תנוחי נשמתנו, וכל הצדיקים תהיים שבדורנו, וכל הצדיקים תהיים שוכני אף קדוש ומשבות ובשבות. רבנו הקדוש צדיק יסוד עולם, נחם עליהם כל חומה ושמחה בימינו רבינו חפץ ותנו כל ישראל, אמן. בעזרת השם שיהיה השיעור הזה להצלחת כל עמנו בית ישראל, להצלחת כל חיילי צבא הגנה לישראל, לרפואת כל עמנו בית ישראל, כל הפצועים, בעזרת השם, כל השבויים, כל הטראומטים, כל הלא טראומטים, רפואת הנפש, רפואת הגוף, ישתבח שמו לעד, בעזרת השם שיהיה גם לעילוי נשמת כל מתי עמנו בית ישראל, כל ההרוגים שהשם יאמר לצרותינו די. והיה כי תבוא אל הארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה וירשת וישבת בה. ולקחת מראשית כל פרי האדמה אשר תביא מארצך אשר אדוני אלוהיך נותן לך, ושמת בטנא והלכת אל המקום אשר יבחר אדוני אלוהיך לשכן שמו שם. ובאת אל הכהן אשר יהיה בימים ההם, ואמרת אליו הגעתי היום לאדוני אלוהיך, כי באתי אל הארץ אשר נשבע אדוני לאבותינו לתת לנו. אז שוב פעם אנחנו רואים מה שמשה רבנו מדגיש ומלמד אותנו בספר דברים, שנבין שהארץ היא בכלל לא שלנו, היא רק של בורא עולם, וברצונו הוא נותן לנו, וברצונו חס וחלילה מפרק לנו את הצורה ומעיף אותנו פה. ככה אנחנו צריכים להבין את ארץ ישראל. כי כל הזכויות שיש לנו כאן בארץ ישראל זה רק בזכות אבותינו הקדושים אברהם, יצחק ויעקב, שהקדוש ברוך הוא נשבע להם. כל מה שיש לנו עכשיו, צרות ובלגנים, אז קוראים לא צה"ל וישיבות וזה ופה ושם, הכל טוב ויפה, אבל שורה התחתונה שב, עזוב אנשים זה הכל בזכות הצדיק יסוד העולם, בזכות שמירת והיה כי תבוא ושמחת בכל הטוב. צריכים לעלות לארץ ישראל בשמחה, כמו שמבקשים שתעלינו בשמחה לארצנו, ובאו ציון ברינה ושמחת עולם על ראשם, וכתיב כי בשמחה תצאו, וכן על כן בשמני עצרת לשמחת תורה, שאז עיקר גמר תיקון מלכות בשלמות, שזה מרמז על ארץ ישראל, שנזכה לקנוס בתוכה במהרה בימינו. על כן אז השמחה גדולה מאוד, כי עיקר השמחה כשכובשין את ארץ ישראל, כמו שכתוב, היה כי תבוא אל הארץ וכו' ושמחת בכל הטוב, וכן הרבה. זאת אומרת, אומר לנו רבנו פה, במיוחד רבי נתן בשם רבנו נחמן, שעם ישראל חוזרים לארץ ישראל, אז זה שמחה גדולה, וזה כל העניין הזה שנקרא התחלתא דגאולה. מה עשה הסמ"ם? הקים כל מיני אדמו"רים וכל מיני רבנים בעלי דין, שבמקום לשמוח הם נכנסו לעוד יותר עצבות ולדיכאון. למה החילונים? למה הציונים? למה זה? למה אכפת לך עכשיו? למה? יש פה את עם ישראל נכנס לארץ ישראל, תשמח, וכמה שיותר תשמח, הקדוש ברוך הוא יותר יתקן, יותר יאיר, יותר יושיע, יותר יקרב את הרחוקים. כמה שאתה תהיה נגדם, אז עוד יותר הם יתרחקו, ועוד יותר הם יהיו נגדך, ועוד יותר הם, השם ישמור ויציל, יפלו לתוך היכלי התמורות האלה, שממילא הם באים משם. כי אין מה לעשות, אנחנו עכשיו בגלות האחרונה, הקדוש ברוך הוא משחרר את כל הנשמות שהיו בנשמת אדם הראשון, נותן גם לנשמות שכבר היו בעולם הזה, נשמות מגולגלות, נותן להם הזדמנות אחרונה להבין את המציאות של העולם הזה, להתקרב לצדיק יסוד העולם, לחפר על כל הגלגולים הקודמים. וגם יש נשמות שאין להם שום זכות לרדת לעולם, כי הם אכלו ממקום כזה גרוע, מעץ הדעת טוב ורע, מהחלק של הכפירה הכי קשה. ואין להם שום זכות ואפשרות לרדת לעולם הזה, אלא לתוך מציאות של כפירה. זה הקדוש ברוך הוא עשה מציאות כזאת שיש כפירה ויש כופרים, ורק לשם הוא יכול להוריד את הנשמות האלה.
שם את, לא יודע מה, יאיר גולן עם שיקמה ברסלר, עם כל הכופרים האלה, ורק בגלל שהכופר, בעל הכופרת, ושתיהם חושבים שהם קופים, שהתקדמו מאיזו אבולוציה, והם מבלבלים לעצמם את המוח עם כל השטויות של האתאיזם, ואז שמקיימים את המצווה, מביאים איזה ילד לעולם, אותו ילד שנולד להם, לשתי הכופרים האלה, זה נשמה שהוא יכול לרדת לעולם רק דווקא ככה, בתוך המציאות הזאת של הכפירה, כי אין לו שום זכות אחרת לרדת לזה העולם בכלל. רק ככה. כי מה זה היכלי התמורות? מעבירים אותך... הוא ממשיך את השושלת של הכפירה. עכשיו שהוא נכנס ככה זה... הביאו עוד ילד של כופר. יופי. לא. אז הקדוש ברוך הוא, כתוב כל יום יוצאת בת קול מהר חורב, ואומרת להם, אוי להם לבריות מעלבונה של תורה. כל יום הקדוש ברוך הוא שולח לכולם, לכל הרשעים הכי גדולים, ולכל הרחוקים הכי רחוקים, הוא שולח להם ערעור תשובה משורש נפשם, רוחם ונשמתם. נותן להם ערעור. עכשיו, הערעור הזה הוא מגיע אליהם במודע, בתת מודע, בכל מיני רמזים, והבעל דבר, התפקיד שלו זה לגנוב את הערעור תשובה הזה, להשאיר אותם במרדם. כי בסוף העולם הזה הוא בנוי על בחירה, אבל בתוך הבחירה יש את ההשגחה. הקדוש ברוך הוא מציץ מן החרקים, הוא נותן לך אפשרות להבין דבר מתוך דבר, הוא נותן לך, הוא אומר, הסימן של בורא עולם זה אמת. אם תהיה טיפה אמיתי עם עצמך, טיפה אמיתית להסתכל על העולם הזה, להסתכל על מה שקורה, ואתה פוקח את העיניים טיפה בבחינה של אמת, אז ממילא ייתנו לך מלאך של אמת, שאותו מלאך של אמת הוא גם זה שיקרב אותך בסוף למציאות של הקדוש ברוך הוא, שסימנו אמת. אבל אם בן אדם רוצה, מתעקש להישאר במרדו, מתעקש להישאר במקום הזה הרחוב. אבל עצם זה שהוא בא לעולם זה כבר טוב. כי כבר הוא עשה איזשהו, אין כזה דבר שהוא לא עשה איזושהי מצווה מימיו. כתוב גם אם הוא עשה כל החיים שלו רק עבירות. ובתוך העבירות האלה איזה חלק, אחד מיני 1000 מהעבירה, הוא לא עשה את זה בלב שלם, היה לו איזה טיפה מצפון. מהנקודה הזאת הקדוש ברוך הוא לוקח איזה שערה ותופר לו עכשיו בסוף מציאות שהוא יחזור בתשובה ויהיה לו חיי נצח וחיי עולם הבא. עד כדי כך. זה נקרא מליץ אחד מיני 1000. ככה מסביר הבן. שזה פלא פלאות, כי באמת הקדוש ברוך הוא ברא את העולם הזה על בחירה. ברא את העולם הזה על מציאות שבן אדם יכול ליפול למציאות שזה נקרא חלל פנוי מאלוקות. שהחלל פנוי מאלוקות זה כביכול שבן אדם, הנשמה שלו מפסיקה לשדר לו שדרים רוחניים ויש לו רק נפש בהמית שמחיה אותו. ואז הוא יכול להיות פרופסור במכון ויצמן, אבל אידיוט גמור. באסטרופיזיקה, אז כל היום הוא יסתכל על המצפה כוכבים. טוב, השתבח שמו לעד. שמו המלך העמבה. תביא זה אבטיח ככה. רגע, וואי, בלכות סבתא לבלבל אותי עכשיו. דם, מאוד דם. זה טוב שהשם הביא את הנשמה הזאת לעולם. מצד שני... ככה רבנו אומר, עצם זה שהוא בעולם, אפילו במציאות הזאת, הוא עשה איזה משהו, הוא לא הצליח בגלגול הזה עכשיו לתקן את הכל, אבל הוא עושה איזה... אפילו עכשיו השיק מעלות זה בסדר שיק מעלות. כן? או הגולן או הכסיף הזה. מי? אלה? כן. אין יום שאני לא מתפלל עליהם שאלוהים יעלם אותם. שישרוף אותם בגיהנום. אבל אם הוא משאיר אותם עוד יום ועוד יום ועוד יום... בסדר, עד יום. לא? נכון, משאיר אותם בשביל ש... אין סיבה או לא? נכון, משאיר. אין להם דין מאוד מאוד ישראל, נכון? הוא מפרש את כן. יש להם, בטח. מה? אלה נשמות, נו. שאם הן בוחרות להזיק ליהודים, להזיק לעם ישראל, יש להם דין מויסר ודין רודף גם. נו, אז מה זה? אתה יכול אבל להרוג אותם? בכל זאת, כן, אתה לא יכול להרוג אותם, מה פתאום? זה רק הקדוש ברוך הוא הורג. היום אין סנהדרין ואין כלום, ותיזהר להרוג אף אחד. לא, אבל בגדול דין מויסר זה להרג, לא? שאני טועה. הרג רק כלפי שמיים, ואתה אסור לך לעשות תראה, פעולה. יש
יש משהו אין בתורה. סנהדרין? כן. יש בתורה, אומר ככה, יהודי שנותן יד לגוי להכות יהודי, אין לו חלק לעולם הבא. נקודה. תהרוג אותו. כן, אבל אתה עכשיו יכול לקום. שמעת מה אמרתי? אני שואל אותך שאלה. אני עונה לך. אבל אני שואל אתה אותך. עכשיו ממציא חוקים, זה לא קשור. אתה עכשיו יכול לקום בבוקר לראות בו? באמת. לא משנה. אהוד ברק, נו. הייתי מנסה אותו. עזוב מה היית. רגע, את יאיר גולן, את ליברמן, את לפיד, אתה מבין? אבל עזוב את עכשיו זה. אני שואל אותך שאלה. את חמדן חלוץ. אתה מבין? כל המפכ"לים של המשטרה לשעבר אלה שביחד, אתה מבין? אז היו קיימים חורות כאלה, מה? שמעת מה? עכשיו בוא נראה. אתה יודע מה קפצתי היום? כל אלה, כל הכת הזאת שנמצאת, אלה שייכים לבונים החופשיים. כולה. שאם מסתובב ברשת אין ספור מידע שאתה חייב לדעת לסנן אותו. אבל כל מה שאתה מדבר יש מעשה מרבנו, שרבנו נחמן הוא היה בטבריה, זה היה מויסר אחד. באותו מויסר מה הוא היה עושה? הוא היה כמו השמאלנים האלה שלוקחים כסף מארצות הברית וכל מיני כאלה. אז הוא היה שיתוף פעולה עם המושל הטורקי, וניקח כסף מהיהודים, אני אלשין לך להוא, ילשין לך לזה, ומתחלק חצי חצי. מה שהיה מלשין על יהודים, היה רודף יהודים. כשרבנו היה בטבריה, אז הוא עשה לו מה שמשה רבנו עשה למצרי. הרג אותו? למצרים, הרג אותו. איפה? מה, בשם המפורש כאילו נצחה? זה עד שהגיע? כן. אשר, נצחה בשם המפורש? כן. ממש כמו משה רבנו. סוג שאני לא יודע איך הוא או הרג אותו. שהרג אותו פיזית. דיבר איתו, הוא התחיל לעורר בתשובה פתאום. לערב? כן, והתחיל להצטער על כל מה שזה, ואחרי זה הוא חלה, ואחרי זה הוא מת. תוך יום אחד. ורבנו היה מבסוט שהוא הצליח להרוג אותו. שלום עליכם. מה אתה אומר? כן. זה נדיר לרבנו לדבר כזה, לא? נדיר, אבל הוא עשה את זה, והוא אמר אין מה לעשות, זה מישהו ככה, הוא רוצה רק זה. להזיק לעם ישראל. יש מלא. יש מלא? זה כל הכוונה שלו. פה עוף, אם אתה רוצה, אזכרה פה. אז זה טוב מאוד שהוא מת. האמת, יש אוכל. עוף, עופות. יש עופה. יש עופה אחת והרבה עופות, נכון? אין על השפן שלו. דרך אגב, אני אומר משהו. אתם קיבלתם השבת ממני בשבת שעברה, נפתח לי המבערים, השתבח שמך בורא עולם והצדיק. שבוע שעבר 40 תיקון הכללי, אולי יותר. עזוב את הספר תהילים שאני יודע. והשבת 60 תיקון הכללי, עזוב את הספר תהילים. רגע, החליו פשוט פשוט. תיקון הכלל הנה, נראה לי זכיתם איתן 10. נגיעה. איתן שתפו. אתה איתי? אם אתה מכפיל 60 תיקון הכללי, תקשיב, כמה שעות הייתי? אז כמה היית? כל השבת בתהילים? בתהילים. כל השבת. כן. שבת. טוב, בוא נתקדם. אפשר להתקדם או שאתה רוצה? סיימתי ב-6 בבוקר את התהילים, כן. תיקון הכללי. סבא וסמותה, חרשתי תהילים 25. בוא נמשיך. עד שבא חי. טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה. הזכרת אותנו בקיצור, מידה בן בית שושנה הזכרת? בוקר טוב אליהו, נו, אתה מבין איזה בן אדם גזעני זה? אתה מבין? איתן אגסי בן חווה, בוא נמשיך. אשר פנצ'ר בן חווה. אני לא יודע מה המשפחה. לוי. אשר לוי. בן? בן אבא משה. אמא. והלכת אל המקום, בוא נתקדם. יאללה. לא הרבה זמן. ובאת אל הכהן אשר יהיה בימים ההם ואמרת אליו הגדתי היום לאדוני אלוהיך כי באתי אל הארץ אשר נשבע אדוני לאבותינו לתת לנו.
ולקח הכהן נתן עם ידיך והניחו לפני מזבח אדוני אלוהיך. ואמרת לפני אדוני אלוהיך. ארמי עובד אבי וירד מצרימה, ויגור שם במתי מעט, ויהי שם לגוי גדול עצום ורב, ויראו אותנו המצרים. השתבח שמו לעד. טוב. ביקורים הם בחינת התחדשות, שצריכים להביא הפרי המתבקרת ומתחדשת בכל שנה. להביאה מיד לבית השם ולהודות עליו ולספר עליו את כל הצרות שעברו על ישראל מתחילתם, ובחסדו ונפלאותיו הנוראים הצילנו. כמו שכתוב בווידוי ביקורים, וענית ואמרת לפני אדוני אלוהיך, ארמי עובד אבי, וירד מצרימה ויגור שם במתי מעט, ויהי שם לגוי גדול עצום ורב. ויראו אותנו המצרים, שכל הרעה שיש לנו, שלום עליכם, כל הדרך, יש שם חמגשיות, לא, זה לא טוב ככה, תעשה את זה באלכסון. למה? ככה, כי אני צריך את העניינים של הצ'גבמבה. תחליף טלפון כבר. אין קליטה. שבו ככה באלכסון. יש שם חמגשיות עם עופות ודברים טובים. פנקו את עצמכם ונשנשונה, שנאמר וינשנשו בני ישראל עופות ופרגיות. על עגבניות מזונס. טוב, אז אנחנו צריכים בכל שנה להבין שהקדוש ברוך הוא מחדש חודשים ומעריב ערבים ועושה לנו נפלאות בכל דור ודור, וכל זה יש לנו רשימו מכל מה שעבר על אבותינו הקדושים, אברהם ויצחק ויעקב, ובפרט יעקב אבינו, מה שהוא הלך ללבן הארמי, ויצא יעקב חרנה ונלחם שמה בעבורנו, הוציא אותנו מבית לבן בתור כבשים. כולנו היינו כבשים אצל יעקב אבינו, רק 12 נפשות, וכולנו היינו כבשים של יעקב אבינו, השתבח שמו לעד. למה 12 שבטיה. אבל עם כבשים או כל ליד? בסדר, אנחנו בגדול עכשיו הולכים, לא, אל תתפוס לנו בקטנה. כבשים או כל לי? אז עכשיו אנחנו צריכים כל הזמן להודות, וכל העניין הזה של ההודעה כל שנה והכל זה להתחדש בשמחה הזאת, שאנחנו מסתכלים על העבר ורואים מה עבר כל השנה, אז כל מה שאנחנו לומדים תורה, לומדים את ההיסטוריה של העבוד, לומדים תנ"ך, לומדים את המציאות, את מה שהיה ומה שהולך להיות בעזרת השם, אז כל זה כדי להתחדש ולהגיע לנקודת השמחה שברוך שלא עשני גוי. כמה אני צריך להיות מאושר שאני שייך לעם הנפלא הזה שקוראים לו בני ישראל. שלא עשני גוי סופי תיבות, שלא א', עשני י', גוי י', אברהם, יצחק ויעקב. השתבח שמו לעד. אז זהו, כמה אנחנו צריכים לסמוך על זה, וברגע שאנחנו שמחים בנקודה הזאת, אז אנחנו נמצאים בבחינה של הודעה. ואז מגיע לך עכשיו ראש השנה, אז אני עכשיו כבר בן 50, אני 52, 50, זה, אתה מרגיש כאילו, אתה מתחיל לספור, לא, תגיד, אני יניק. אני השנה הזאת נולד מחדש. ריבונו של עולם, מה שהעברת אותי כל השנה, עכשיו עוד מעט ראש השנה, כשתבח שמו לעד, אנחנו מתחדשים. אם אתה סוחב איתך את כל הטראומות ואת כל הזיכרונות ואת כל הצרות ואת כל הזה, וואי הילדים, וואי המשכנתה, וואי הפרנסה, וואי השכירות, וואי הבל, וואי הבה, וואי, ואז אתה חס וחלילה שוקע לתוך תרדמת, לתוך מציאות של כזה סוג של, אתה נהיה חסיד זקן. אתה הבא. כן, אז אתה כל הזמן צריך... ביידיש אל תזכן, אל תזכן, כן. אז אתה צריך כל הזמן לחפש את ההתחדשות ואת השמחה. עכשיו אנחנו מגיעה, ראש השנה הבא עלינו לטובה. שנה הזאת הקדוש ברוך הוא העביר אותנו כל מיני הרפתקאות, כל מיני צרות, ייסורים, דברים טובים, דברים מתוקים, עליות, ירידות, כל אחד בבחינה הפרטית שלו. בסוף קח את כל זה עכשיו בחודש אלול, ותעבור את כל זה לשמחה הכי גדולה, שאתה קודם כל יהודי. והשמחה הכי גדולה, אתה עכשיו הולך לצדיק יסוד עולם, פעם ראשונה, לא היית אף פעם באומן, ולא עכשיו, לא, אני כבר פעם עשירית, אני כבר משנת זה, ואני משנת פה, ואני משנת שם, ואתה עכשיו תופח לעצמך על השכם, שאתה עכשיו איזה חסיד ותיק. אתה ותיק, והנה הצעירים האלה הם עוד לא דיק, כלום, שום דבר, עוד לא היית אף פעם אצל רבנו, אתה עכשיו חדש לגמרי,
חדש, חדיש ומחודש מתחדש. ומתחדש, כי כל העניין הזה שרבנו אומר זה לא להיות חסיד זקן. להיות שמח. הנה עברה עוד שנה, השתבח שמו לעד. הנה עכשיו 9 נשמות עלו ל9, או כבר 10 בעצם, 6 ועוד 4. 11 כבר הגיע. מה, 7 נהרגו בפיגוע? הבלש אתמול, 6 היום. הבלש, הנה, אתה מבין? עכשיו כל זה מתי זה נגזר כבר? בראש השנה. ירד כל אחד עם הפתק שלו, אנחנו לא יודעים עכשיו, עוד מעט תכלה שנה וקללותיה. יום אחד, די, ממש. תחל, הלילה, כן. הבלש באום אל-פחם. שם ירו לה, ירחם. לא ירו לה? כן, היו על 2, שם אחד פגעו בו. שם ירחם. שם ישמור בעצם. 4 חיילים. 4 חיילים בגו. השוטר נחשב או לא נחשב? עכשיו, עם השוטר. רק שתדע כל לך, הבחינות 4 האלה. החיילים האלה שהיו בטנק, אם הם לא היו עצרים שם עם הטנק, הם היו מגיעים שם לתוך האיגוד של החיילים, היו עובדים יותר חיילים. 4 האלה הלכו כפרה על יותר חיילים שהיו אמורים ללכת שם. מה זה? הגיבוש בעזה. RPG? פצצה במדינת חבלה, מפיריה. יותר חבל זרקו לו לתוך הם הטנק הזה הם חסמו שם, היה להם קיבוץ של החיילים שם. אם הם לא היו עוברים שם עם הטנק והכל, הם היו זורקים שם. תורידו פצצות עומק, תמחקו את כולם שם, האם החטופים לא חטופים. שהמשיכו. איי, איי. אז אנחנו צריכים... לפעמים אתה רואה 4 אלה, זה אולי, אני אומר עכשיו בדיעבד, אבל זה סוג של... אני קבע שהחיי חטופים יותר שווים. כן, מחיי החיילים, נכון? עזוב אותך. או מחיי חטופים ש... אני מוחק אותם עוד בהתחלה, את ה-250 האלה ביחד עם כולם. ה-900 חיילים האלה לא צריכים למות. לא צריכים, כן צריכים, אנחנו לא יודעים חשבונות שמיים. אנחנו צריכים, רבותי היקרים, אנחנו צריכים כל אחד... אם תוציא את המלחמה מהתמונה, זה עכשיו מצוין בצורה של מלחמה. זה לא מלחמה. תוציא את המלחמה מהתמונה, תראה זה חרון אף. שלחו לך 2,000 איש בשנתיים. זה מה שישראל רוצה זה שתראו. חרון אף. לא את המלחמה זה רק לא תמונה רוצה או כלום. ציור או סרט שהם מלובשים בתוכה שאנחנו נבין אולי... איפה אתה מסתובב? בוא שב. יש מלא, שתייה, יש דיאט, יש הכל. אבל אתה יודע, עם הרגליים זה צריך... השם ישמור אותך. פיצה אפשר לאכול איתו.